אני רוצה להמשיך בביקורת שיש לי על המודל הפוליצנטרי, ולומר שיש בו סכנה לגטואיזציה, ליצירת גטאות של המיעוט הערבי ושל המיעוט החרדי. הסכנה הזאת עלולה להנציח את ההדרה של המיעוטים האלה ממרכז העשייה הכלכלית, החברתית והתרבותית של ישראל. אני חושבת שזה נכון במיוחד לגבי המיעוט הערבי בישראל, משום שבשונה מהחברה החרדית, החברה הערבית כן מעוניינת בהשתלבות כלכלית, חברתית ופוליטית בתוך חברת הרוב. נכון, האזרחים הערבים, החברה הערבית איננה עשויה מקשה אחת, ואנחנו צריכים לזכור את זה. גם בקרב הערבים יש דתיים יותר, יש דתיים פחות, יש תומכי דמוקרטיה, יש שמרנים, בדיוק כמו בקרב הקבוצה היהודית. אבל אני חושבת שבדיוק כמו בקבוצה היהודית, גם בחברה הערבית, הרוב מעוניין בשילוב, הרוב הוא איננו אסלאמי אדוק, והוא מעוניין בשילוב, בשמירת התרבות שלו, אבל בוודאי בהשתלבות כלכלית ופוליטית, וגם חברתית. לכן אני חושבת שלגבי המיעוט הערבי, ישנה סכנה גדולה מאוד של גטואיזציה בהצעה הפוליצנטרית. לגבי המיעוט החרדי, אני חושבת שההצעה הפוליצנטרית תיתן לגיטימציה לכך שהם אינם צריכים בכלל לקבל את כללי הדמוקרטיה של המדינה. אם הגישה הפוליצנטרית אומרת שהם קבוצה חריגה ושמגיע לה מרחבים ציבוריים נפרדים, ומצד שני מגיע לה גם מתוך התפיסה הרב-תרבותית הליברלית מימון של שמירת התרבות שלה והכרה בתרבות שלה כבעלת זכות להתקיים בצורה נפרדת, הרי שזה נותן לגיטימציה לסירוב של החברה החרדית להכיר בכללים הדמוקרטיים של ישראל וללמד את התלמידים שלהם מקצועות ליבה, ובהם החשוב ביותר הוא מקצוע האזרחות, שרק הוא יכול להוות נדבך משותף לכל המיעוטים ולכל הקבוצות בחברה הישראלית. הקבוצה השלישית שיוסי יונה מתייחס אליה ומביא אותה כדוגמה היא קבוצת המזרחים. במקרה הזה יוסי יונה איננו מציע נפרדות, הוא מציע רב תרבותיות במרחבים חינוכיים משותפים. הבסיס לשוני ביחס למזרחים הוא שרוב המשתייכים לקהילות הלא דתיות המזרחיות והקהילות הלא דתיות האשכנזיות מעוניינים ביצירתו של קולקטיב שיש לו מורשת תרבותית משותפת, בלי לבטל לחלוטין את השונות שבין הקבוצות. הקושי, אומר יוסי יונה, הוא בכך שלמעשה טרם נעשתה החלה מלאה ושווה של המזרחים בתוך המורשת המשותפת. אבל גם לפי תפיסתו מדובר בקבוצות שיש ביניהן קרבה חברתית ושהן מעוניינות בשילוב. ככה אנחנו רואים שיוסי יונה לגבי המזרחים איננו מציע מרחבים נפרדים. לא מרחבים ציבוריים נפרדים ולא מרחבים חינוכיים נפרדים. אבל על פי המסורת הפוסט-קולוניאלית הוא דורש שינוי רדיקלי בערכים הבסיסיים של החברה הישראלית. שינוי מן היסוד של הנרטיב הקיים היום. אחת הדוגמאות שהוא מביא היא כתיבת היסטוריה, שהוא מכנה זאת, ואני מצטטת כרגע, קוראת תיגר נגד האתוס הציוני האירופוצנטרי, שלפי לדוגמה הוא מציע לכתוב את ההיסטוריה מחדש, באופן שיאתגר או יקרא תיגר נגד האתוס הציוני הקיים היום, שהוא ממוקד באירופה. בעצם הוא רוצה כתיבת היסטוריה חדשה שתהיה הסיפור שבו המזרחים והאשכנזים גם יחד מספרים את העבר שלהם. שימו לב שיש כאן סתירה פנימית. כאשר מדובר במזרחים, יוסי יונה מצדיק את אותן הפרקטיקות שאותנו ביקר קודם כחלק מהגישה הפוסט-קולוניאלית. הוא מבין את זה והוא מתייחס לזה במאמר, כי אומנם כאשר הוא מדובר במזרחים, הוא תומך בבניית נרטיב משותף, למרות שקודם הוא טען שנרטיב כזה יחליש את המאבק של הקבוצות המודרות, ואפילו ייתן לגיטימציה לטענות של קבוצת הרוב שלא מתקיימת הדרה בפועל. זאת הייתה הסיבה שבגללה הוא התנגד קודם למודל
הדינמי שאותו הציע רורטי. סתירה נוספת נובעת מכך שבעוד שביחס לערבים ולחרדים יוסי יונה טוען שהנבדלות והנפרדות שלהם תעצים את ההתארגנות הפוליטית, ועל ידי כך הם יוכלו להיאבק טוב יותר כנגד ההדרה שלהם, הרי שבמקרה של המזרחים הוא טוען שהשילוב וכתיבה מחדש של הנרטיב המשותף הוא זה שיעצים אותם פוליטית. כלומר, אנחנו רואים שהוא מסביר את היכולת להתגבר על המודעות בצורה שונה לגבי כל קבוצה. מדוע עושה את זה? זה נובע מתוך פרשנות שונה שלו למודרות ולסיבות למודרות של הקבוצות השונות. את המודרות של הערבים ושל החרדים יונה מפרש על רקע של סגירות וריחוק תרבותי וחברתי. וכמו שראינו, הוא אפילו מייחס לקבוצות האלה רצון לריחוק כזה, ורצון לסגירות, דבר שאני כלל לא בטוחה שהוא נכון, בפרט לגבי המיעוט הערבי. ואילו ביחס למזרחים, יונה טוען שהופעלו כלפיהם בעבר פרקטיקות של הכפפה להגמוניה האירופוצנטרית. לכן הוא רואה בעצם בניית הנרטיב החדש והמשותף פרקטיקה של העצמה פוליטית, שיטה, פעולה של העצמה פוליטית ושחרור משליטה ודיכוי שלפי דעתו נעשו על ידי האירופאים ועל ידי האתוס הציוני שהתרכז באירופה. וכעת אני רוצה להביע את הביקורת שלי לגבי ההצעה של יוסי יונה ביחס למזרחים. החשש הגדול שלי הוא שלא מדובר כאן בהעדפה מתקנת, אלא שיש חשש שזה יהפוך לדיכוי נגדי, שבתורו ייצר גם הוא תגובת נגד, וכך לעד תימשך היריבות בין הנרטיב המזרחי לבין הנרטיב האירופאי האשכנזי. אני חושבת שמתאים כאן הרבה יותר המודל של רורטי, אותה רב תרבותיות דינמית שמציעה שינוי הדרגתי של הנרטיב המשותף, באופן שיכיל בתוכו את כל הנרטיבים בסופו של דבר, אבל תוך דיאלוג שייצר מורשת משותפת ומתעדכנת. דבר נוסף, חשוב מאוד לזכור שבעוד שיוסי יונה מדבר על יצירת נרטיב משותף בין מזרחים לאשכנזים בישראל, הוא איננו כולל בנרטיב המשותף הזה את הערבים. הדבר הזה מטריד אותי מאוד, ובעצם לא מתוך כוונה, אבל כתוצר של השיטה שהוא מציע, אנחנו לעד נדיר את האזרחים הערבים מתוך התפיסה הנרטיבית של מדינת ישראל כמדינה שבתוכה יש קבוצות מיעוט שונות. צריך לזכור גם שנכון שמהמודל של רורטי נובע רעיון של נרטיב משותף, אבל כאשר יונה מדבר על הנרטיב המשותף למזרחים ולאשכנזים, הוא מדבר על שינוי רדיקלי שימחק למעשה את הנרטיב הקודם, בעוד שרורטי מדבר על תהליך חברתי הדרגתי של שילוב. בחרתי לסיים את הפרק הזה בציטוט של רוג'ר סימון על נרטיבים ועל הקשבה. וכך הוא אומר: כאשר המקשיב מביע נכונות לשזור במארג חייו את סיפורו של המספר, הרי שהמקשיב מביע נכונות לשנות את האופן בו הוא תופס ומגדיר את עצמו. במילים אחרות, הנכונות להקשיב מתוך תפיסת עולם ומתוך פרספקטיבה שרואה בנרטיב של האחר מרכיב שמשפיע גם על האופן שבו המקשיב תופס ומגדיר את עצמו מחדש, היא זאת שמאפשרת את התפתחותם של יחסי גומלין חברתיים הרמוניים בין הקבוצות השונות. אני מקווה שבמשך הזמן ישראל תוכל להקשיב ולספר לכל הקבוצות שקיימות בתוכה, ועל ידי כך לקיים יחסי גומלין חברתיים הרמוניים בין כל הקבוצות שיוצרות את מדינת ישראל ואת החברה הישראלית.